אבל כשמדברים על לגור בסחירות, אתם מרגישים שאתם לא מקבלים ערך, ויש איזו תפיסה רווחת, או שאולי הייתה בדורות הקודמים, שסחירות היא בזבוז כסף. והאם המצב הזה עדיין נכון בכלל במציאות הנוכחית? הכל נדל"ן, התוכנית שתפתח לכם את החשיבה הנדל"נית. יחד נעזור לכם לייצר את החופש הכלכלי עליו אתם חולמים, באמצעות השקעות נדל"ן בטוחות, חכמות ורווחיות. מבית BNC השקעות. אתם מכירים את זה שאתם הולכים למסעדה, מסעדת יוקרה, או אפילו סתם מסעדה. יושבים על הבר, את ובעלך, אתה ואשתך, אוכלים ארוחה, כמה מנות, כוס יין 1 או 2, מגיע חשבון 600, 650 שקלים, 800, 500, 400, תלוי איפה אכלתם, ואז אתם מסתכלים ואומרים, בואנה, מה עשיתי? זרקתי כסף לפח. זרקתי כסף לפח. יכלתי להכין את האוכל הזה בבית, לבשל אותו לבד. פשוט לקחתי וזרקתי כסף לפח. הרי האוכל כבר נעלם. למה פה נשמע לכם שאני אומר משהו מוזר, אבל כשמדברים על לגור בסחירות, אתם מרגישים שאתם לא מקבלים ערך, ויש איזו תפיסה רווחת, או שאולי הייתה בדורות הקודמים, שסחירות היא בזבוז כסף. והאם המצב הזה עדיין נכון בכלל במציאות הנוכחית? אני רוצה רגע לפתוח פרק חדש של הכל נדל"ן, שהולך לדבר על מה זה מולטי פמילי בארצות הברית, איך זה מתקשר לישראל, ולמה התפיסה הרווחת שסחירות היא בזבוז כסף, או תפיסה של חלק מהאנשים, או מחשבה, היא לאו דווקא נכונה, בטח לא בתקופה או במציאות של ימינו. אז בואו נצא לדרך בעוד פרק של הכל נדל"ן, שלוקח מגמה חדשה, או מצב שוק חדש יותר נכון להגיד במדינת ישראל, משווה אותו לארצות הברית, ואומר לכם בפה מלא, הולך להיות פה בסוף הפתעה. או שלא. אבל הפתעה לחלק מהאנשים, במה התובנה שלדעתי צריך לקחת מהפרק הזה, כי הוא הולך להתפתח לא בצורה שבה אתם עכשיו אולי מדמיינים, או תדמיינו תוך כדי הפרק. ומעל הכל בואו נפתח רגע בקצת נתונים. ב-20 השנים האחרונות מחירי הנדל"ן זינקו בלמעלה מ-200%. השכר הממוצע אפילו לא בחצי בצורה ריאלית. צריך רגע להבין את מה שעכשיו אמרתי, כי זה משמעותי מאוד. ברבעון השני של 2024 כבר חצינו את רף ה2,300,000 לדירה ממוצעת במדינת ישראל. אני לא יודע אם ראיתם, אבל פורסם עכשיו, ממש בימים אלו של הקלטת הפרק הזה, שההון העצמי הנדרש בממוצע בישראל היום לדירה, 1.5 מיליון שקלים. ולפני שאתם קופצים, זה מחבר גם את אלו שזו דירתם היחידה, וגם את אלו שרוכשים דירות להשקעה. זאת אומרת שאם אני מסתכל על דירה של 2.3 מיליון שקלים, זו דירתי היחידה, אז אני צריך 600-700 אלף שקלים, כי אני אקבל משכנתה של 75%, אבל אם זו דירתי השנייה, רק לרכישה, אני אצטרך 1,150,000, איפה הוצאות נלוות, איפה מס רכישה וכו'. וככה אנחנו מגיעים לממוצע של 1.5 מיליון ש"ח הון עצמי נדרש, והחזר משכנתה שחצה את רף ה-11,500 שקלים בחודש. וזוג צעיר במדינת ישראל היום שרוצה לרכוש דירה במחירים הנוכחיים, נגיד שהוא הצליח איכשהו להשיג את ה-600, 700, 500 אלף שקלים הון עצמי, עדיין צריך לעמוד בהחזר חודשי של לכל הפחות 7,000, 8,000, 9,000 שקל בזמן הזה, בריבית הנוכחית. וזה מביא זוגות צעירים למצב שהם מתקשים או לא יכולים, או להביא את ההון העצמי, או לעמוד בהחזרים החודשיים, והם לא יכולים לרכוש נכס. ואז, אני שואל שאלה, האם ללכת למסעדה זה לזרוק כסף לפח, או שלגור בסחירות נותן לי באמת ערך, ואין עם זה שום בעיה? והאם מעל הכל המדינה דווקא מעודדת אותנו לרכוש דירות בכל מחיר? האם יש לה אינטרס לקשור אותנו למשכנתאות ארוכות טווח? ולמה לקנות דירה הפך להיות בלתי אפשרי? כל זה בפרק הנוכחי ובהמשך הדקות הקרובות. צריך להבין שמשהו השתנה, וזה משהו עמוק. סבא וסבתא שלי היו צריכים 40, 50, 60 משכורות. בסדר, תלוי בני כמה הסבים והסבתות שלכם. אנחנו צריכים כ-200 לדירה ממוצעת במדינת ישראל. אז שאומרים לנו שאנחנו עצלנים, זה לא נכון. שאומרים לנו שאנחנו לא עובדים מספיק, שאנחנו טסים יותר מדי לחו"ל, יוצאים למסעדות, זה לא בגלל זה, זה בגלל שאנחנו צריכים הרבה יותר כסף. לא משנה מה קרה למשכורות. הם היו צריכים 60, 40, 50, 70. בשנות ה-90 היו צריכים פה 70 משכורות. היום כ-200.
הריבית הממוצעת למשכנתאות לא צמודות היום, למעלה מ5%. החזר המשכנתה חצה את רף ה-11,000, ההון העצמי 1.5 מיליון בממוצע. אז שאומרים לכם, חבר'ה, לגור בשכירות ולזרוק כסף לפח, קודם כל אין ברירה. 2, זה לא נכון. בעבר גיל הממוצע לרכישת דירה היה סביב 28, היום אנחנו מדברים על למעלה מ-35. כ-25% מבני ה-25 עד 34 גרים עם ההורים בגלל הקושי הכלכלי. צריך להבין שמשהו פה עמוק, רקוב. הגישה שאתם צריכים להכיר, לפחות לבחון, לפחות לדעת, לפחות לפתוח את האוזניים אליה, תגור איפה שאתה רוצה, תשקיע איפה שצריך ואיפה שכדאי. אתם לא חייבים, בית זה לא ביטחון, הוא של הבנק. תשקיע את הכסף שלך. אבל אם אתה רוצה לגור ברמת גן, ונגיד ועל לך את כל ה2.5 מיליון שקל או 3 מיליון שקלים שהדירה עולה, עדיף לך לשים אותם בהשקעות ולהרוויח יותר מהשכירות שאתה תשלם. תגור איפה שאתה רוצה, תשקיע איפה שצריך וכדאי. יש אלטרנטיבה. אפשר לגור בשכירות במקום לקחת משכנתה שתשעבד אתכם לכל החיים, תוריד את הרמת חיים שלכם ותגמור אתכם. דרך אגב, לאוהבי הקונספירציות, האם המדינה רוצה לקשור אותנו למשכנתאות? האם המדינה, עזבו שהיא נהנית מההכנסות הגבוהות ממיסים על עסקאות נדל"ן, עזבו את הכל, הכל נכון, עזבו שהיא הספסרית הכי גדולה כי היא מחזיקה בכל הקרקעות במדינת ישראל, הכל בסדר. עזבו שמס רכישה ומס שבח ומע"מ על דירות חדשות זה אינטרס כלכלי מובהק. אבל, תסתכלו רגע על העולם. יש פתרונות לשכירות ארוכת טווח. יש חוקים שמעודדים בעלות שכירות. יש הטבות שנותנות ליזמים. אנחנו בונים בארצות הברית, מקבלים הטבות בשווי מיליוני דולרים בבניית מולטי-פמילי של עשרות יחידות בניו ג'רזי. שזה מולטי-פמילי, שזה בניין שמיועד לשכירות ארוכת טווח, ומשקיעים חכמים מושקעים איתנו שם. כי אנחנו יודעים שהרבה מהרווח מגיע מההטבות, אנחנו יודעים שאנחנו עובדים בשוק שכירות מובהק, אנחנו יודעים שיש ביקוש למוצר הזה, ואנחנו יודעים שהמדינה דוחפת אותנו שהיא רוצה לעשות את זה. וזאת הסיבה שפרויקט מדיסון שלנו לקח 3 שנים, כולל שינוי ייעוד. קניתי קרקע שמיועדת למגרש חניה, והפכתי אותה למולטי פמילי, ובניתי בניין, והכנסתי אותו. יש במדינת ישראל חוקים שמעודדים בעלות על דירה ולא שכירות, יש תבנית מחשבתית, ויש דחיפה של זה כדי שנהיה משועבדים פה. משועבדים פה. הטבות המס הם בעיקר לרוכשי הדירות. סוחרים לא נהנים מהטבות דומות. מחירת הקרקעות, המדינה מוכרת קרקעות ליזמים למחירה, ולא לבניית בנייני מתחמי שכירות מוסדיים, או עושה טבעות כמו מולטי פמילי. תוכנית מחיר למשתכן מכוונת לרוכשים בלבד, בלי התייחסות לסוחרים. הממשלה רוצה שנמשיך לרדוף אחרי דירה. ולמה? כדי שבמלחמה הבאה לא יעזבו מיליון איש. שנהיה משועבדים לפה. זה הקונספירציה. המדינה מעודדת בעלות. לא משנה אם זה מזה או ממשהו אחר, היא פשוט לא נותנת פתרונות אחרים לשוק השכירות, והיא לא מבינה שאנחנו הולכים להתעורר בעוד עשור. דעה שלי אישית. עשור, 20 שנה, ששוק השכירות רותח, שהדור ה-Y, הדור שאני נמנה בתוכו, גר בשכירות בלית ברירה וגם מהעדפות, כי אנחנו מעדיפים ליסינג, אנחנו אוהבים עבודה מרחוק, ואנחנו רוצים לגור בשכירות שלא יקשרו אותנו. ואם אני מסתכל ומרים את הראש מעבר לים, אני רואה מדינות אחרות שהפתרונות שעובדים שם יכלו לעבוד פה. שכירות כמוצר מנוהל ומקצועי, זה שוק המולטי פמילי בארצות הברית. זה שוק המולטי פמילי, אחת מצורות הדיור הנפוצות ביותר. מה זה מולטי פמילי? תחשבו את הבניין שאתם גרים בו. במקום שיהיה אפשר למכור כל דירה, כל הבניין הזה כמקשה אחת מיועד לשכירות ארוכת טווח. יש לו חברת ניהול, יש לו מנגלים על הגז, יש לו פינות ישיבה, יש לו חדרי כושר, יש לנו בניינים עם חדרי יוגה ונוף לכל מנהטן, יש לנו לסוחרים, יש פסיליטיז, מתקנים, הם רוצים להיות שם. הם לא משועבדים, אף אחד לא יוציא אותם, כי הרי מה הפחד שלנו שאנחנו גרים בשכירות? בעל הדירה ירצה לשכן את הבן שלו, יוציא אותי, ירצה את הדירה. בגלל זה אני חותם על חוזה שכירות ארוכי טווח. בארצות הברית אנשים גרים בשכירות שהם יודעים שלא יוציאו אותם. הם גרים בשכירות מבחירה. ולא מתוך חוסר ברירה, כי זה פתרון מושלם ונוח שהמדינה מעודדת ודוחפת יזמים לעשות. במקום בעל דירה פרטי שמעלה כל שנה את המחיר ויכול להתהפך, מתחמי מולטי פמילי מנוהלים על ידי חברות מקצועיות, שכל מה שמעניין אותם זה שכירות ארוכת טווח, שקט. בעלי המתחמים האלה מי הם? קרנות נדל"ן מוסדיות, שמייצרות יציבות כלכלית לשוק השכירות. וזה היה יכול להיות פה בישראל. זה היה יכול להיות פה בישראל אם המדינה הייתה מייצרת את זה, ואז היינו רואים פה מתחמים עם שירותים נלווים כמו בריכה וחדרי כושר, והיינו רואים פה עם שמירה 24/7 וחניות, והכל בתוך השכירות החודשית.
ולמה זה היה מוביל, חברים? למה זה היה מוביל? זה היה מוביל רק לדבר אחד. לשוק שכירות מפוקח, לשוק שכירות שנותן פתרון לבעיית הנדל"ן, ולשוק שכירות שנותן פתרון אמיתי לבעיות הדיור במדינת ישראל. צריך להבין שאנחנו רואים היום מדינה כמו גרמניה, שכ-50% מן הגרים בשכירות, אין לחץ חברתי לקנות דירה, הדור כבר מבין את זה, רבים מהדיירים גרים באותה דירה במשך עשורים, בזכות חוזים יציבים וחוקים להגנת שכירות, חוקי פיקוח על העלאת שכר דירה, אתם רואים את זה בגרמניה, מגבלות של עד 15% כל 3 שנים, אתם רואים חוזים ארוכי טווח ובלתי מוגבלים, אתם רואים הוצאות מחיה נמוכות יותר, בזכות הדבר הזה, על דיור אני מדבר, כן? בזכות הדבר הזה. אתם רואים הוצאות ממוצעות על דיור בגרמניה, שעומדות על כ-25% מהשכר החודשי, לעומת פה במדינת ישראל שכבר חצינו את רף 42%. אתם צריכים להבין מה קורה פה. קורה פה משהו שהוא דפוק מהשורש, ולנו כמשקיעים, אתם יודעים קודם כל מה זה אומר למדינה, בסדר? לקדם שכירות מוסדית וארוכת טווח, ולעודד בנייה של מתחמי מולטי פמילי פה בישראל, זה כבר לא פריבילגיה, זו חובה. המדינה צריכה לקחת על עצמה, להבין שהיא לא צריכה נוסחאות קסם, היא לא צריכה דברים פופוליסטיים, היא לא חייבת לדחוף את הדור הצעיר לקחת להתחייב למחיר למשתכן, לדירות שהם לא רוצים לגור בהם, באזורים שהם בשכירות שהם לא רוצים להיות שם, ולהפוך למשקיעים בעל כורחם. היא צריכה לעודד השקעה מוסדית בשכירות, וזה קורה בצורה חכמה דרך המודל האמריקאי. וזה יביא רווחים למשקיעים, זה יביא יזמים כמונו לא לבנות בארצות הברית, אלא לבנות בישראל, וזה יביא הכי חשוב, בהסתכלות 20-30 שנה קדימה, בלייצר פתרונות טובים, שיכולים להיות יחסית מהירים, וידאוג שאנשים יהיה קורת גג, שהם לא צריכים להוציא 40, 50, 60% מהשכר שלהם. ולמשקיעים, ולנו כאנשים, שכירות זה לא כישלון, זו אסטרטגיה. אם אתם מאלה שיודעים לרכוש דירות להשקעה, מצוין. השכירות שלכם כנראה תעלה אם תרכשו באזורים נכונים, ותתאימו את הדירות לסוחרים. אם אתם מאלה מבינים שאתם לא יכולים לרכוש דירה למגורים איפה שאתם רוצים לגור, תגורו איפה שאתם רוצים בשכירות, תשקיעו את הכסף שלכם איפה שצריך וכדאי. לא צריך לקנות דירה בעיר שבה אתם עובדים, אתם יכולים לגור שם בשכירות. במקום להיכנס למשכנתא חונקת בתל אביב, רמת גן, גבעתיים, לא משנה. נדל"ן מניב בערים קטנות, או לפתוח את הסקופ, להרים את הראש, להסתכל על זה שיש השקעות מעבר לים, יש מסלולים שמייצרים תשואות שוטפות קבועות, אתם יכולים להצטרף אלינו כהשקעות יזמיות, ובכלל יש המון פתרונות היום. בעלות על דירה היא לא הדרך היחידה לביטחון כלכלי. לפעמים היא מגבילה אתכם יותר מאשר היא עוזרת לכם. המדינה, במקום לעודד שכירות ארוכת טווח ולהציע הטבות לסוחרים, כמו במדינות מתקדמות ולנו כיזמים, עושה בדיוק את הפוך. לא משנה אם זה מקונספירציה, מרצון של אנשים שם שיושבים למעלה רק להיות פופוליסטים, או כי אף אחד לא רוצה להסתכל על הטווח הארוך, ולהגיד אני נותן פתרונות לסחירות. לא, רוצים לצייר איזו תמונת ניצחון, וזה לא עובד. אם המדינה תעשה את זה נכון, היא תכניס שחקנים מוסדיים לשוק הסחירות, והיא תהפוך את השוק הזה לשוק מקצועי ויציב, ואנחנו רואים את זה בעולם. אז האם ישראל באמת הולכת לכיוון של אומה שגרה בסחירות? זה לא קורה מחר בבוקר כמובן. זה משהו שלוקח לו זמן, אבל כבר עכשיו אתם רואים את העדפה הבין-דורית שמשתנה, את אחוז הסחירויות שעולה, את אחוז האנשים שרוכשים דירות שיורד, ותגידו לי אתם, האם הייתם מעדיפים לגור בסחירות ארוכת טווח עם ביטחון, שאתם עדיין חולמים על איזה דירה בבעלות שלא באמת בבעלותכם, שכל כולם מוחזק על ידי הבנק. הפרק הזה של הכל נדל"ן, בא לפתוח למשקיעים את המחשבה שיש פתרונות מעבר לים, בא לפתוח למשקיעים את המחשבה שדירה להשקעה היא לאו דווקא המוצר הנכון היום, ממס רכישה ומשכנתא של 50% וכו', והיא באה לפתוח לאנשים שאולי עדיין רודפים אחרי החלום של רכישת דירה, בכל הכוח, מבלי להבין את המשמעויות הכלכליות של זה, לזה ששכירות זה פתרון, וזה לא לזרוק כסף לפח, לפעמים זה מה שיביא אתכם לעתיד כלכלי וביטחון טוב יותר. נתראה פה בפרק הבא של הכל נדל"ן. תודה. נהנתם? תוכלו לשמוע את כל הפרקים בספוטיפיי, אפל מיוזיק וגוגל פודקאסט. אל תשכחו לעשות לנו לייק בפייסבוק, BNC יזמות והשקעות נדל"ן, ובאינסטגרם, BNC_Investments. להתראות בפרק הבא.